בבית, לבד, אני יושב לי רגל על רגל, ככה, מרים את הרגליים על השולחן או בכורסת הטלוויזיה שלי, והשואב הזה פשוט עובד, ומנקה את הבית בנוחות, ביעילות, בקלות. רובובק זה מותג שמכר אלפי שואבי אבק במדינת ישראל בחודשים האחרונים. אתם מכירים את המותג הזה? מדובר בשואב אבק רובוטי שמגיע עם קיר וירטואלי, תכף נסביר, עם תחנת הגינה, תכף נסביר, עם שרת אלחוטים ועם שנתיים אחריות בשירות לבית הלקוח. המחיר הוא 1,698 שקלים בלבד, גם 6 תשלומים של 283 שקלים, שנתיים אחריות בבית הלקוח. שנתיים אחריות בבית הלקוח זה בלעדי להריץ קניות. אני רוצה להגיד לך שהרובוט, כמו שאתה ציינת קודם, זה המחיר. אתה בא ואתה מפעיל את הרובוט, יושב אתה על הספה, במקום להיכנס לחדר של את השואב הישן שלנו, לחבר את הרובוט, לחבר את החשמל, שום דבר. אתה בא, עוצר את הקניות, הולך לקניות, מפעיל את הרובוט, יושב לך, חוזר אחרי זה הביתה, הבית שלך נקי, מצוין, פנטסטי, הוא יכול לבוא ויש לו, מהזק הטכנולוגי, יש לו 5 כיתות, 5 תוכנות רנדומלי, יש לו בנוסף לזה עוד 3 תוכנות ידניות שיכול לבוא ולדבר עליהן עוד מעט, שיכול לבוא ולתכלל אותם, אם זה 5 דקות של ספורט, אם זה 20 דקות, משהו בלתי לחדר, מה שחשוב לומר, מה שבאמת חשוב בין הדברים, בשנתיים אחרי לקוח בלעדי לערוץ. בוא נסביר להם מה זה אומר. זה אומר שאם קוראים משהו לשואב לא יקרה, אבל אם יקרה משהו, בשנתיים האחרונים יבוא שליח עליכם הביתה, יקח אותו למעבדת התיקון ויחזיר אותו מתוקן עליכם הביתה, כמובן זה בכפוף לתקנון. אנחנו מדברים רבותיי על שואב אבק נהדר. שימו לב. קודם כל אני אלחץ עליו ככה, אני ארגיע אותו קצת, אוקיי? נרגיע את השואב באולפן שלנו, תכף נפעיל אותו עוד פעם. אז השואב הזה נמצא עכשיו בידיים שלי, ואני רוצה לראות לכם באמת את הטכנולוגיה הנהדרת של הרובובק. קודם כל, שימו לב למברשת הזו. יש כאן למעשה 2 מנועים, אוקיי? מנוע אחד מפעיל את המברשת הזו שמסתובבת, זו מין מברשת חובטת פחות או יותר, סוג של מברשת חובטת, שכמובן אוספת את כל מה שנקרא בדרכה, אוקיי? יש כאן את החלק הזה, האלמנט הזה שמסתובב כנגד המברשת, ואז הכל נסגר ונשאר. המנוע השני מבצע את השאיבה עצמה של השואב. עכשיו, חוץ מזה, מה שחשוב לציין פה עופר, שהשואב הזה הוא פרפקט לתרגיל. אם יש לך פרקט בבית, גלגלים של סיליקון, יש לך אפילו פה כמובן המשטר הזה, שגם של סיליקון, שגם אלסטי, והדבר הזה שאם יש לך פרקט בבית, אתה יודע, הרבה אנשים מפחדים שאם יש לך שואב, כן, אני יכול לשאוב אותו על פרקט, לא יכול לשאוב אותו על פרקט, הדבר הזה... אוקיי, שנייה אחת, בצד ימין של התמונה אתם רואים ברגע זה את הקוד, אתם לוקחים את הטלפון הסלולרי שלכם, סורקים את הקוד ויכולים לראות את כל הפרטים על הרובוט הנהדר הזה באתר האינטרנט של ערוץ הקניות. עוד כמה דברים שאני רוצה להראות לכם, שימו לב, פאנלים, פינות, הנה המברשת לפאנלים. תמיד שואלים, יש מברשת לפאנלים? יש מברשת לפאנלים שנמצאת כאן, אפילו מקבלים עם השואב הזה 2 מברשות נוספות שאפשר להתקין אותן כאן, מקבלים עוד מברשת כאן שככה תיתן לכם את הניקוי הסופי. זאת הסוללה של השואב, מדובר בסוללת ליתיום, 3 שעות של טעינה מביאות לשעה רציפה של עבודה. עכשיו, זה למעשה החלק התחתון של השואב, אתם רואים אותו כאן, זה החלק העליון שלו, אוקיי? אני רוצה להראות לכם בדיוק איך אתם שולטים עליו, כמו שאורי אמר, 5 תוכנות ניווט רנדומליות, אוטומטיות. יש כאן אפשרות להפעיל את השואב בהתאם לצרכים שלכם, למשל, אם לוחצים על כפתור הספוט, אז הוא עובד במשך 5 דקות על אזור ספציפי מסוים מאוד מלוכלך שאתם רוצים.